בוקר טוב, שבוע חדש, אנחנו ואתם בהיום בכנסת, איתי באולפן, שירית אביטן כהן, שלום וברכה, שבוע טוב. אהלן יובל, סגב, שלום וברכה. עבר סוף שבוע, אגרת כוחות לשבוע הזה? זו שאלה טובה, בוא נראה מה מחכה לנו בשבוע הזה. לא, אנחנו יודעים קודם כל כמובן המשך המסע ומתן וחלוקת התיקים והמנדט שהוא ערך. וחוק דרי. בדיוק, וכנראה גם נתחיל לראות את החקיקה מתקדמת, וזה מבטיח לנו כמה לילות לבנים ככה כאן ביחד במשכן. יושב ראש הכנסת יוחלף גם כן מאוד בקרוב. ביום שני, נכון. הערכה שלך? אני לא מפזרת הערכות כל כך צמוד. אז ניתוח. ניתוח, בוא נשים ניתוח. נתניהו צריך כיושב ראש כנסת את איש אמונו בצורה מובהקת ביותר, מי שיכול לעשות, להוציא ולהביא את כל מה שהוא רוצה, בעיקר אגב בשלב הזה שלפני הרכבת הממשלה, להעביר את כל החוקים, גם של דרי, גם העברת הסמכויות שאיתמר בן גביר דורש, וחוקים נוספים, כדי להגיע להשבעת ממשלה לפחות בחנוכה, הוא לא יכול כבר למשוך את זה הרבה יותר מדי מעבר, ואנחנו צריכים לראות, אני חושבת שהפאזל הזה, שהוא בתוך הליכוד, שאנחנו רואים אותו מתחיל להסתדר, אנחנו בהקדם, אנחנו נשמע גם את הריקושטים של הלא מרוצים שייצאו משם. עכשיו, באיזה סדר גודל זה יכול להיות? זאת אומרת, יש תחת, ברור שיהיו כמה אנשים שהם לא מרוצים, ברור שיש אנשים שהגיעו לא מרוצים למסע ומתן הזה מראש, ויהיו גם אנשים, שמענו פה על יולי אדלשטיין, אני חושב במהלך סוף השבוע, שככה הבין מנתניהו שהוא לא הולך לקבל תיק משמעותי, והוא הולך להישאר חבר כנסת פשוט, ואולי קצת לאתגר מימין וכו'. אבל בסוף, אני לא חושב שיש כאן איזושהי מסה שבאמת יכולה לאיים על נתניהו, לפחות בטווח הקרוב. זה נכון, אבל צריך להגיד שאולי נתניהו משתמש בשיטה הזאת גם בצורה אסטרטגית, כלומר, או טקטית. נתניהו בעצם מעדיף להשאיר כמה שיותר אנשים ממורמרים, כלומר שלא יהיה איזה מישהו אחד שיגיד, הנה אני ניצחתי, הבאתי קופה עם נתניהו, ואז אתה מסמן את האויבים שלך, אז יש לך מחנה מאוכזבים ומחנה מרוצים, אולי נתניהו יעדיף להשאיר את כולם קצת לא מרוצים, ואז הוא מקבל איזשהו שקט תעשייתי. אוקיי, מה עוד אנחנו אמורים לראות מבחינת החקיקה? מקימים שתי ועדות בעצם חדשות, מיוחדות, תסבירי את הפרוצדורה הזאת. יש לנו ועדה אחת שהולכת להכין את החוקים הממשלתיים, חוק אריה דרי, להוסיף את המילה בפועל לחוק יסוד הממשלה. בראשות הוועדה הזאת אמור לשבת, אם לא השתנה עד לבוקר זה, חבר הכנסת שלמה קרעי. בוועדה זה גם נקודה מעניינת, אגב, משתי סיבות בעיניי. שלמה קרעי קודם כל אף פעם לא ניהל דיון ועדה למיטב זיכרוני, והנה הוא מגיע ישר לאירוע שהולך להיות סוער ועמוס מול האופוזיציה, למרות ההתפוררות שלה, אני בטוח ששם הם ינסו לתת את הפייט כמה שאפשר. וגם הוא אדם שמגיע מהאופוזיציה כמלך ההסתייגויות והבקשות נימוק, וכל הטריקים שהאופוזיציה תנסה לעשות לו כאן, הוא עשה בשנה האחרונה, וטען שלא נותנים לו, וטען שמגבילים אותו. יהיה מעניין לראות את הדינמיקה גם שם. הוא יגיע מלומד, אתה יודע, מהצד השני, הוא מכיר, כמו שאמרת, את הכל. מאיפה זה הולך לבוא לו? כן, אולי הוא גם ידע לעקוף את זה באלגנטיות, ובוועדה השנייה יושב חבר הכנסת אופיר כץ, זו הוועדה. הקואליציה הבא? שאלה טובה. כן, זה מה שמרחלים? לא תלוש. לא תלוש. אני לא חושב שיש הרבה אנשים שרוצים לתפקיד הזה בקואליציה הזאת, אבל בסדר. טוב, אז אנחנו ממשיכים כמובן עם חלוקת התיקים בליכוד, וזמן קצר לפני סיום המנדט להרכבת הממשלה. נתניהו כבר התחיל לזמן אליו סוף השבוע שעבר את חברי הכנסת של המפלגה, לשמוע ככה מה הם רוצים, מה הם חושבים שהם יכולים לקבל. חלקם יצאו מאוכזבים יותר, חלקם פחות, אבל רובם בלי תשובות סופיות מנתניהו, ואנחנו עם אחת שיודעת דבר או שתיים על חלוקת תפקידים בליכוד, הליכוד בכלל, על נתניהו בפרט, חברת הכנסת לשעבר קטי שטרית. שלום לך, שבוע טוב. בוקר טוב, שבוע טוב. קטי, אני חייבת להגיד שממש התגעגענו, לגמרי. מתי את חוזרת? שמש, זה. מתי את חוזרת? ארבעה מינויים, חמישה מינויים, כמה את צריכה כדי להיכנס? אני צריכה שבעה. שבעה? אני מקום 39, אתם יודעים, השיטה אצלנו היא מאוד אכזרית. כן, בעיקר כלפי נשים. כן, מספר הקולות שקיבלתי הוא מעל ל-18,000, אבל כידוע לכם, במחוזות היו אנשים מועמדים טובים מאוד, שעם 3,000 ו-2,000 קולות קיבלו את המקום, וזה בסדר, כי זו השיטה, ואנחנו מכירים את השיטה הזו. גם אני נכנסתי בפעם הקודמת תחת המשבצת של אישה חדשה, וזה בסדר גמור.
ואנחנו ממתינים לשמוע מה התוכניות, מה יהיה. טוב, אנחנו פה באולפן מחזיקים אצבעות לחזרתך, ובינתיים אני רוצה לשאול אותך... בעד חכים חרוצים. לגמרי. רגע, שאלה רק נסגור את הנושא הזה לפני שאנחנו הולכים למסע ומתן עצמו. יש דיבור על זה עם מי מאנשי נתניהו, לשכה, משפחה, שככה מנסים לפזר רמזים בנוגע לכמה נורווגי וכמה באמת יש סיכוי שנראה אותך כאן בחזרה? היחידי שאני מדברת איתו, אפשר לומר שניים, זה עם יריב לוין, לשאול, כי אתה יודע, יריב מנהל את המסע ומתן ביד רמה, אני חייבת להגיד שלא פשוט, מאוד מאוד קשה, אתה יודע, אחרי ממשלה כל כך פרועה, שבה נחצו כל הקווים, אז מאוד מאוד קשה לחזור בחזרה למצב נורמלי, ולכן אנחנו מוצאים את עצמנו עם שותפים טובים מצוינים, שקצת שכחו מכל ה, אתה יודע, הנאומים חוצבי הלהבות שלהם, על משילות, על רפורמות, על זהות יהודית והכל, ולא פשוט, לא פשוט להתנהל מולם. אתה מתקדם צעד קדימה, חוזר אחורה. את אומרת שהם חזרו רעבים יותר מדי, שהם דורשים יותר מהגודל שלהם? מה, אני שומעת קצת ביקורת, אז תחדדי לי. זה לא עניין שרוצים יותר מהגודל שלהם, זה עניין של... יש לנו זמן מסוים שאנחנו חייבים להוכיח לבוחרים שלנו שאכן עשינו א', ב', ג', ד', ועם זה כמובן גם באה הדרישה, זה גם ההיצע וגם הביקוש. ולכן זה מאוד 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 קשה להתנהל, ואני חושבת שיריב עשה עבודה מצוינת, כי בסך הכל הכללי אנחנו רואים שהדברים כן מסתדרים. עכשיו, אני לא כל כך מסכימה עם החברים שלי שמלינים על כך שלליכוד לא נשארו מספיק תיקים, זה לא נכון, יש פה תיקים מצוינים, כמו ביטחון וחוץ ומשפטים ותחבורה, כן. וכלכלה ויושב ראש הכנסת, ובוודאי תשאלי אותי, אבל מה קורה עם החינוך? אז רק אדם שמכיר את החינוך ומכיר את החינוך, את יודעת מה, מהבפנים, יודע שיש עבודה כל כך קשה במערכת החינוך, שצריך לעשות כל כך הרבה, שמתעסקים עכשיו בפירורים שבפירורים. אז חברים יקרים, שנסו מותניים, וקדימה, להתחיל לעבוד, תפסיקו, שימו בצד. לא התפקיד עושה את האדם, האדם עושה את התפקיד. אבל קטי, כמה אנשים הממורמרים, המאוכזבים, חברי הכנסת בליכוד שלא יקבלו את התיקים שלהם, הם באמת איום על יציבותה של הממשלה שתקום? מה זה תיקים שלהם? מישהו הבטיח תיקים להם? תיקים שהם מעוניינים בהם. מה זה מעוניינים? אז אני עכשיו מעוניינת להיות מלכת אנגליה, אז אני יכולה להיות מלכת אנגליה? לא, אנשים שהיו בעבר במשרד האנרגיה או משרד החוץ, לא רוצים לרדת, לא שאני מזלזל במשרדים אחרים, למשרד לשוויון חברתי. יובל היקר ושירית, זאת הנקודה. זה לא העניין איזה תפקיד אני מקבל. תעשה אותו הכי טוב שבעולם, ותוכל לקבל נקודות זכות, הרי אתה צריך להיבחר בפריימריז. ואפרופו פריימריז, חברי הליכוד המתפקדים, אני שומעת אותם, אני נפגשת איתם בכל מיני אירועים, גם בניחומי אבלים. יש טענות קשות מאוד, קשות מאוד. אתם גורמים לעוול לנתניהו וגם לצוות שמוביל עכשיו את המסע ומתן. תנו להם כתף ותפסיקו להלין ותפסיקו להתלונן. פשוט צריך להתקדם קדימה, קבל את התפקיד שאתה מקבל אותו, תעשה אותו הכי טוב, הכי טוב. מי אמר שלהיות שר חוץ יותר חשוב מאשר להיות שר האנרגיה, או מי אמר ששר האנרגיה יותר חשוב מאשר להיות השר לאיכות הסביבה? קטי, נחזור רגע מהקובייה הזאת. נחזור רגע לנושא שהתחלנו איתו. את מדברת עם חברי הליכוד שכבר היו אצל נתניהו. את יודעת לתאר לנו איך זה נראה, מה הוא שואל, איך השיחות האלה מתנהלות ככה בחדר הסגור? וואי, אני רוצה להגיד לך, סוד, רק אתם שומעים אותי, אבל תקשיבו, איזה שקט, שום הדלפה, שום כלום. לפי מה שאני מבינה, זה שנכנסים, מדברים, אומרים מה רוצים, ויש איזושהי הצעה או שתיים, ואז ממשיכים הלאה ואומרים שיהיה עוד סבב. אני לא חושבת שזה יסתיים בשבוע הזה. אני מאמינה שנתניהו יקבל את הערכה שהוא מבקש, ובערכה הזו אני חושבת שיהיה סבב נוסף, ובסבב הנוסף כנראה גם יודיעו שאחרי זה... זה מדובר בפאזל, החלקים הם רבים וצריך להסביע את רצונם. הרי מה שקורה כרגע, שכמעט כל חג שני בליכוד יקבל תפקיד של שר. אז אני חושבת שזה דבר מאוד מכובד ויפה, ואת יודע מה? אני שוב אומרת בסוד, חיכינו כל כך הרבה זמן להחליף את הממשלה הרעה הזו. כל כך הרבה התלוננו, כל כך הרבה אמרנו שהמדינה הזו נמצאת בסכנה, אז קדימה, שסנו מותניים ותצליחו.
תצילו את המדינה, תתחילו לעשות. תפסיקו לדבר ותתחילו לעשות. קטי, למרות המחמאות באמת שאת חולקת גם ליריב לוין וגם לנתניהו על המסע ומתן הזה, שוב, צריך לשים לב לחלוקת התיקים, למרות שנשארים חליקים, תיקים, סליחה, בכירים מאוד בתוך הליכוד, התיקים שנוגעים לעבודה עם השטח, התיקים שאת יודעת, בסוף יום את פוגשת את האנשים שלכם, את האנשים בשכונות, בערים של הליכודיות, אתם לא קיבלתם את התיקים האלה, ויכול להיות שזה יקשה עליכם מאוד בבחירות הבאות, ועל זה הביקורת. את לא רואה את זה ככה? שירית, אני שואלת, באמת, קטונתי, אני שואלת אותך שאלה פשוטה, האם התיק לאיכות הסביבה הוא פחות חשוב מתיק השיקון? גם פה יש עניין של עבודה, וגם פה יש עניין, גם פה יש דרישה, וגם פה יש דרישה. אני ממש מצפה מהחברים שלי לקבל את התיקים האלה באהבה. בואו, חברים, יש כאלה שלא נכנסו לכנסת כמוני, ועשינו עבודה פרלמנטלית מצוינת. אז בואו לא נלין, וכן נתקדם, וזה לא עניין של המחמאות ליריב לוין או לראש הממשלה מיועד נתניהו. לא, לא זאת הנקודה. הנקודה היא אחרת לגמרי, הנקודה היא, כמו שאמרתם, מעל כל בימה בפריימריס, שצריך להחזיר את השפיות למדינה הזו, את המשילות, את הזהות היהודית, בזה מתחילים. גם בתיק כמו, את יודעת מה, המדע והטכנולוגיה, יש הרבה מה לעשות. דברו עם ראשי הערים, ראשי הערים משוועים לטכנולוגיה כן. ולמדע בתוך הערים שלהם. תסתובבו ותבינו כמה הציבור צריך שיסייעו. את יודעת, לפני מספר דקות יצא איזשהו פוש שמשרד החקלאות תקצב טיפול רפואי בחתולים בשווי של 2 מיליון שקל לרווחתם של החתולים. חברת הכנסת קטי שטרית, כנראה שיש באמת לממשלה המתגבשת עוד המון משימות על הפרק. אנחנו רוצים להודות לך בשלב הזה, ואני בטוחה שאנחנו עוד נתראה כאן במשכן, ובעזרת השם עוד נדבר. תודה רבה. תודה. שבוע טוב. אנחנו עוברים שירית, חוזרים אולי לאחד הנושאים הכואבים שמלווים אותנו בימים האחרונים, וזה הסגירה המסתמנת, הפיתורים הנרחבים במפעל טכנולוגיות להבים בנהריה, מפעל מאוד מאוד גדול ומשמעותי בפריפריה. ואיתנו בנושא הזה לקראת הסגירה הכללית, לקראת האפשרות שאולי מישהו בסוף כן יבוא ויציל את המפעל הזה, אנחנו, את יודעת, נדבר על הנושא הזה מן הסתם, אנשי ההסתדרות שנאבקים שם בצורה משמעותית, ואיתנו איתנו עכשיו אשר שמואל, יושב ראש מרחב הגליל המערבי בהסתדרות. שלום אשר, שבוע טוב. שלום, בוקר טוב. אז אנחנו באמת אולי נפתח בשאלה, מה בעצם הציפייה מהממשלה, מהכנסת לעשות בשלב הזה, אולי יש שיגידו מאוחר מדי להציל את המפעל? א', לא מאוחר, כי הסגירה היא לא מאוחר בבוקר, ההודעה שהודיעה פרט את ויטני היא שהם רוצים לסגור ב-2025 סופית. השבוע הם גם הודיעו, השבוע הם הודיעו על הסגירה, אבל השבוע הם גם הודיעו, הספיקו כבר להודיע שהם רוצים להוסיף עוד שנה, עוד שנת עבודה, לא רק ב-2023 נמשיך לעבוד, אלא נמשיך לעבוד גם ב-2024. עכשיו, מה אני מצפה מהמדינה או מה אני מצפה מהכנסת? אנחנו כולנו צריכים לצפות. מדובר במפעל ביטחוני מהמעלה הראשונה. מפעל שהוקם ב-1968 אחרי האמברגו של הצרפתים על מדינת ישראל במלחמת ששת הימים. זו הייתה בקשה אישית של משה דיין מסטף ורטהיימר להקים את המפעל הזה בכדי שלא ניתקע חלילה וחס במצב חרם כזה או אמברגו כזה משום מדינה בעולם במצב חירום. אז א', זה אינטרס ביטחוני מהמעלה הראשונה של מדינת ישראל. אחר כך, לא פחות חשוב, זה האינטרס הכלכלי של מדינת ישראל. הפריפריה, קו העימות, מפעל ביטחוני, 1,400 עובדים במפעל הזה. אין שום סיבה בעולם שנזכרו אותו. יש הזמנות, ועובדה שהם באו השבוע, אמרו, אנחנו מבקשים עוד שנה להמשיך להפעיל את המפעל. אשר, אתה מעודכן באפשרות שיגיע באמת איזשהו רוכש חדש, חיצוני? אני אענה לך גם עזרק, אני רוצה לומר עוד משפט אחד ברשותך, זה מגה פיגוע כלכלי וביטחוני מהמעלה הראשונה במדינת ישראל. יש לנו כמה מתעניינים שרוצים לרכוש את החברה הזו, ורוצים להמשיך להפעיל אותה. האנשים בתחום הזה לא מבינים איך ולמה פרט רוצה לסגור את המפעל. מכל מה שאנחנו בודקים, ועוד כשאין לנו את כל הנתונים לפנינו,
זה נראה כאילו הובילו את המפעל להראות שיש בו הפסדים בכדי שיהיה להם סיבה מוצדקת להעביר את הייצור ואת קווי הייצור עם הידע, עם כל הטכנולוגיה שבו, להמשך ייצור להביא קומפרסורים נקראים למטוסי סילון, לג'ורג'יה, למפעל שלהם שבארצות הברית. אשר שמואלי, אנחנו צריכים לדבר על זה עוד הרבה, ואני מתארת לעצמי שאנחנו עוד נשוחח על הנושא הזה השבוע עם כינוס הוועדת כספים בנושא. אנחנו רוצים להודות לך בשלב הזה, תודה רבה. תודה רבה גם לכם. בדרך כלל אני לא אוהב את ההסתדרות, אבל יש להם לפעמים אירועים שהם חשובים ומשמעותיים. לצד הצד הצודק. כן, כן, אין ספק, וזה אחד מהם. טוב, עד כאן חלקנו בלוז שלכם להיום, היום בכנסת, כלומר עוד יום ארוך. ארוך לפנינו גם בערוץ וגם כאן במשכן, ושבוע מאוד עמוס. תמשיכו לעקוב, תמשיכו לצפות, אנחנו נהיה פה גם מחר. תודה שצפיתם, שבוע טוב. תודה רבה.